ערב טוב וברוכים הבאים ל- להורים ואנשי חינוך שפינו מזמנם היקר כדי להתאסף יחד ולשמוע כיצד לגשת בצורה הנכונה, הבריאה והמוצלחת ביותר לנוער של דורנו, דור השביעי, עם שלל אתגריו. נפתח בקטע ממכתב של הרבי על האתגר ההורי בגישה אל הנוער. כותב הרבי ככה: כשם שההורים הם אלו שמחויבים לגדל את ילדיהם בגשמיות, כך הטילה התורה את חובת החינוך והצמיחה הרוחנית על ההורים. ובד בבד נתנה התורה נתינת כוח מיוחדת להורים לחינוכם של ילדיהם. חינוכם של ההורים יש לו השפעה מכרעת על הילדים, גם ביחס לחינוכם במוסדות החינוך. אבל יש אתגר. אומר הרבי, אולם במצבים מסוימים הדורשים שיקול דעת, הרי שדווקא להורים יש קושי מסוים להחליט לגמרי ביחס לבניהם. והרבי מציין שתי סיבות. סיבה אחת, בגלל שהם כל כך אוהבים את הילדים, הם לא יודעים להעריך נכון את המצב של הילד, קשה להם להביט עליהם בצורה אובייקטיבית ללא כל נטייה. ופעמים, אומר הרבי, ההורים חשודים שלא לראות את הבעיה כפי שהיא באמת, וזה דווקא בגלל שהם כל כך אוהבים את ילדיהם. אומר הרבי, כל הדברים האמורים נכונים במיוחד ביכולת ההשפעה של הורים על ילדיהם בגיל ההתבגרות. טבעו של הנער לחפש עצמאות ולחוש מבוגר. בבקשותיהם, ציוויהם והדרכותיהם של הוריו הוא חש שהוא עדיין קטן. תחושה שגורמת לו למרוד ואפילו לעשות ההפך. לכן מן הראוי שבכל קושי ובעיה חינוכית התייעצו ההורים עם אנשי החינוך המתאימים. אולם בד בבד יש לזכור, בהשתדלות הנכונה, בלבביות, בנועם, בהתמדה ובדבקות, ההורים מסוגלים ויש להם נתינת כוח מהקדוש ברוך הוא על כך להשפיע עמוקות על בניהם לאורך ימים ושנים טובות. מדברי הרבי אנחנו רואים שני צדדים. מצד אחד, בוודאי יש להורים את החובה, את הזכות ואת היכולת לחנך ולהוביל את בנם גם בגיל ההתבגרות לדרך הישרה. מצד שני, פעמים רבות השינויים בגיל ובמצב העולם, יחד עם עומס הרגשות שמציף את ההורים, יש צורך להתייעץ עם אנשי חינוך. וברוך השם שרבו בדורנו האנשים המקצועיים והראויים לכך. זו הסיבה שאנחנו מתאספים כאן. וזו גם הסיבה לכך שהקמנו את מוקד עשה לך קו. כמה מילים על המוקד. מוקד הטלפוני שבו חברים כ-20 משפיעים ואנשי חינוך מהשורה הראשונה, שעסוקים כל ימיהם וכל היום עם נוער ועם התמימים בישיבות. המוקד מיועד בראש ובראשונה לבחורים בעצמם. הם יכולים לפנות, להתייעץ, לקבל עצה טובה, מילה טובה, וזה נעשה דווקא בצורה כזאת שזה אנונימי. הדבר הזה הוא מאפשר לבחור, לנער, להרגיש הרבה יותר פתוח, הרבה יותר רגוע. כשהוא פונה בצורה שלא יודעים מי הוא יכול לשאול ולהתייעץ. המוקד גם זמין להורים לכל השאלות סביב הנושא הזה של גיל ההתבגרות, וסביב הנושא הזה של הישיבות, עולם הישיבות, וכל ההתמודדות הכרוכה בכך. המוקד פעיל כל יום בימים א' עד ה' בין השעות 8:30 בערב ל-10:30,
והמספר של המוקד הוא המספר שפורסם, וכמובן שכל אחד יכול לשמור את המספר 09-830-7770. זה בקשר למוקד שעל בסיסו פתחנו את הערב הזה, הערב החשוב הזה. אני רוצה לסיים בדברי הרבי למשגיח בישיבה בכפר חב"ד, הרב משה נפרסטק, עליו השלום. אומר הרבי אמר לו ביחידות, בנוגע לחינוך, הרי מאז ומקדם דרך הקירוב ודרך החסד היו יותר הדרך להצלחה. ובפרט עכשיו בזמננו, הרי אך ורק דרכי החסד ודרכי הקירוב זוהי הדרך להצלחה. אנחנו נזמין בשמחה את הרב דן טיומקין, שידיו רב לו בנושא, ומי שקרא את ספריו, בוסר המלאכים וכוחות העל של ילדי הקשב, אז קיבל בוודאי כלים רבים להתמודדות עם נוער בכלל ועם נוער מתמודד בפרט. הרב טיומקין, בבקשה. יישר כוח. שלום וברכה, ערב טוב לכולם. טוב, אז באמת אנחנו דור מאתגר, ובאמת ברוך השם יש הרבה אתגרים בחינוך בדור הזה. אבל מצד שני זה מה יש, ואנחנו אי אפשר להחליף את הדור, ולהפך יש הרבה מאוד כלים והרבה מאוד הדרכות שאפשר להוציא את הטוב דרך אבותות שאהבה, למושכם באבותות אהבה. בעצם מה שאני רוצה לדבר היום זה קצת אולי ללמוד ביחד יישומים מעשיים לפרק ל"ב בתניא, שמדבר איך אפשר לעבוד לא רק עם כלים של תוכחה, אלא גם עם כלים של למושכם באבותות אהבה, שכסיסמה זה ודאי דבר נכון ויפה ואמיתי, אבל השאלה איך מיישמים את זה עם נשמות שיותר מאתגרות, עם נשמות שיותר פחות מקבלות מרות, ומחייבות אותנו להרחיב את ארגז הכלים שלנו, לארגז כלים שהוא יותר מגוון, וכדי שהכי חשוב שבמבחן התוצאה נוכל באמת להצליח, ולהגיע להביא את הילדים למסלול של תיקון, למסלול של חיבור. אם הבור ריק, אין בו מים, אז מים אין בו, נחשים ועקרבים יש בו. ומלחמה בנחשים ובעקרבים היא די מלחמה חסרת סיכוי, כי רבים המה, הם בכל מקום. זה כמו מכת צפרדע, אתה נותן בומבה על אחד, צצים 10 ממקום אחר. אבל במקום להילחם מלחמת התשה חסרת סיכוי בסימפטומים, אפשר באמת לדאוג לחבר את הילד לקדושה, ליידישקייט, וכשבן אדם מחובר, אז הוא מואר, אז הוא תופח מעט להטפיח, אז הוא נהיה שליח אמיתי, להאיר את האור המיוחד שלו בעולם. וזה בעצם התפקיד שלנו. בשביל להצליח בזה צריכים גם להכיר את הניסיונות ואת האתגרים, וגם להאמין בטוב שיש בכל יהודי. אני חושב שזו אולי נקודה מאוד מאוד מהותית, זאת נקודה ראשונה שפה אני מרגיש יותר בבית לדבר עליה. יש הרבה קהלים שיוצא לי לדבר, אני אומר שכל יהודי הוא טוב, מדבר על כל זה שכל יהודי הוא חלק אלוקם ממעל, ממש. יש הרבה מקומות שזה גורם להם להתנגדות. מה? אדם הוא יצר רע, יצר לב האדם רע מנעוריו. אומר, בסדר, היצר רע. יש גם נפש בהמית, נכון. נפש בהמית זה לא רק סוס, זה גם שועל, כמו שכתוב ביום יום, וזה גם טווס וקוף ופיל ושימפנזה, אבל יש גם נפש אלוקית, חלק אלוקה ממעל ממש. זאת הנחת יסוד נורא נורא פשוטה ונורא נורא ברורה. אתה מסתכל על יהודי, אתה צריך לראות גם את החלק הטוב שבו. אם תראה את הטוב שבו ותאמין בו, אז תעזור לו ותיתן לו כלים, כמה עם הפנים לפנים, כן לב האדם לאדם, להשליט את המוח על הלב, לגרום למוח לנהל את גן החיות של הנפש הבהמית, את הסוס והטווס והקוף והשימפנזה והצפרדע, לדעת מתי להיות קל כנשר ומתי להיות רץ כצבי ומתי להיות גיבור כארי, איך מנהלים את כל הגן חיות הזה לעבר מטרות האמת. זה התפקיד שלנו, וזה כמובן עבודת חיים.
אבל הנחת היסוד היא שמוטבע בנו, צרוב בנו, בנשמותינו, טוב, אלוקי, נשגב ועליון, שקיים בכל אחד מאיתנו. זאת הנחת יסוד. לא צריכים ליצור יש מאין כמחנכים. כמחנכים אנחנו לא צריכים לייצר את הכל מההתחלה. המערכות קיימות. משל למה הדבר דומה כשאבא רוצה ללמד את הבן שלו לנסוע באופניים, לרכוב על אופניים, הוא לא צריך לייצר אצלו קריסטלים של שיווי משקל בתוך האוזן וללמד אותו איך זה עובד. זה כבר קיים אצלו. רק צריך להושיב אותו על אופניים, להגיד לו סע, לתמוך מימין, לתמוך משמאל, ובאיזשהו שלב הילד תופס את העניין ולומד להפעיל את המערכת שכבר קיימת בתוכו. ככה גם אנחנו, נשמות אלוקיות, קדושות וטהורות, שמתחילים את היום שלנו ואומרים, אלוקיי נשמה שנתת בי, טהורה היא. לא צריכים לייצר יש מאין. צריכים להתחבר, צריכים להשליט את המוח על הלב, לנהל את גן החיות, וממילא המערכות כבר, התשתית כבר קיימת. שאלה איך עושים את זה? זה באמת מלאכה לא פשוטה. כתוב בספרים, כנגד 4 בנים דיברה תורה. אמנם אנחנו לפני חנוכה, אבל אני מתחיל דווקא מההגדה של פסח, זה חג החינוך, זה חג האמונה, העברה לדור הבא, כנגד 4 בנים, גם בנות, מצוות והגדת לבנך נוהגת גם בבנות. בכל עם ישראל תמיד יש ותמיד היו לא רק שטנץ אחד, אלא בעל ההגדה מספר לנו שיש 4 בנים. הבן החכם, הבן התם, הבן הרשע, והבן שאינו יודע לשאול. לפעמים מאוד מפתה לנסות לקטלג את הילדים. מי הוא הבן החכם? מי הוא הבן הרשע? מי הוא הבן התם? יש בדיחה כזאת שאבא אחד שואל בתחילת ליל הסדר את הבן שלו, תגיד, כנגד 4 בנים דיברה תורה, איזה בן אתה? אז אמר לו הבן, אבא, יש 4 אבות נזיקין. איזה אב אתה? אבל האמת היא שזה לא נכון ככה לנסות לקטלג. כתוב בספרי חסידות שבאמת כולנו בנויים מכל 4 הבנים, בכולנו יש את הנפש האלוקית, זה הבן החכם, בכולנו יש את הנפש הבהמית, זה הבן הרשע, ובכולנו יש גם חלקים בלתי מבוררים, שמיוצגים בהגדה על ידי הבן התם והבן שאינו יודע לשאול. מטרתנו להוריד את האמונה, מטרתנו לחבר, לתת את התשובה ההולמת והמתאימה לכל אחד מ4 הבנים. זה התפקיד שלנו בחינוך. קודם כל, התפקיד שלנו עם עצמנו, כן? לשנות את התמהיל שהבן החכם הוא זה שייתן את הטון. אי אפשר למחוק את הבן הרשע, אי אפשר לבטל אותו. הנפש הבהמית היא, יש מאמר של הרבי ששורשה גבוה מאוד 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 מאוד, והיא אחראית על הרבה מהמערכות שמפעילות אותנו, של ההתלהבות ושל החיות ושל השמחה. הרבה מהיצרים מקורם בנפש הבהמית. היא לא רק רע, רק היא צריכה להיות מנוע שמנותב בדרך לקדושה. היא צריכה להיות מונהגת על ידי הרוכב, ולא להוליך את הרוכב לאיפה שבא לה. אבל יש בכולנו גם כל אחד מ4 הבנים, והתפקיד שלנו בחיים זה לדאוג שהתמהיל הזה יהיה בצורה כזאת שהבן החכם יהיה בראש, שהבן החכם יוביל, שהמוח יהיה שליט על הלב. ותפקידנו בחינוך, וזה כבר תפקיד הרבה יותר קשה והרבה יותר מאתגר, כי יש מולי ילד, שמצד אחד הוא חלק אלוקה ממעל ממש, אבל מצד שני הוא קל דעת, ויש לו בחירה חופשית, ואני אמור לעזור לו, לתת לו כלים, לעשות בחירות טובות, ולשנות את התמהיל שלו, לשנות את הקוקטייל שלו, שהבן החכם יוביל. זה לא פשוט. זה דורש הרבה הכרה של כלים, שאם בעבר היה יותר סמכות ומשמעת, ועדיין כמובן חייבים סמכות ומשמעת, אין דבר כזה בלי סמכות ומשמעת, אבל אם בעבר, מכירים, זה גם שיחה מפורסמת של הרבי, זאת אומרת שפעם היה כתוב בתורה, שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך. אז כתוב שופטים ושוטרים, תיתן לך בכל שעריך. הפשט הפשוט מדובר על בית דין בכל עיר ועיר, בספרי חסידות גם כתוב שזה כל אחד לעצמו, צריך להציב שופטים ושוטרים, להתוות לעצמו דרך, לפקח על עצמו. אז שופטים זה מובן, הם מחוקקים חוקים, הם מתווים את הדרך הנכונה, את היישום של הדרך הנכונה בחיים, זה דבר נהדר. אבל מה זה שוטרים? שוטרים זה גוף אכיפה, נכון? שוטר הוא בודק שהחוק מבוצע. אז הרבי שואל, למה כתוב בגאולה,
כתוב השיבה שופטייך כבראשונה, ויועצייך כבתחילה. הוא אומר, מה זה יועץ? איך הוא נכנס? קודם כל, איפה נעלם השוטר? ואיך הגיע היועץ במקום? מי הזמין אותו? מה זה בכלל יועץ? יועץ חינוכי? מה זה קשור אלינו? וזה לא איזה פסוק נידח באיזה נביא שלא מגיעים אליו, אז אנחנו רואים את זה ב-18 כל הזמן, השיבה שופטנו כבראשונה ויועצינו כבתחילה. מה זה היועץ הזה? מאיפה הוא הגיע? אז הוא אומר, אני אגיד את זה במילים שלי, שבאמת בדור שלנו, בדור של הגאולה, זה לא הולך רק עם סמכות מלמעלה למטה, שזה מה ששוטר עושה. זה מחייב להיות יועץ. יועץ הוא גם מטרתו לעקוף את החוק, אבל הוא עושה את זה בצורה של חיבור, הוא לוקח את הבן אדם, הוא מבין אותו, הוא מבין איך אפשר להניע אותו, איך אפשר להוביל אותו, וממילא יש לו כלים לגרום לו מעצמו להתחבר מלמטה למעלה. זה יועץ. וכנראה בדורות האחרונים, בדורות הגאולה, כבר קשה מאוד לעבוד רק עם סמכות ומשמעת. כנראה אנחנו צריכים להיות קצת יותר יועצים, זה לא או-או, אנחנו צריכים גם ארגז כלים של שוטר, לפעמים צריך גם סמכות ומשמעת, אבל כדי שזה יעבוד זה לבד לא מספיק, אנחנו צריכים להיות גם יותר יועצים, גם לדעת לחבר את הילדים. כל אחד ואחד, הבן החכם, הבן התם, הבן שלא יודע לשאול, למצוא את נקודות החיבור, למצוא את נקודות החיות, ולהצליח להפיח את השלהבת עד שתהיה עולה מעליה עם כל אחד והילדים. יש ילדים שאיתם זה יותר קל, כן, זה הבן החכם, ילדים שאצלם יותר דומיננטי, המידות שלהם, הטבע שלהם הוא כזה שהם יותר רוצים לרצות, הם יותר, יש להם חיצוניים, יותר קל לעבוד איתם, יותר כיף לעבוד איתם. אבל יש ילדים שהתמהיל שלהם הוא שונה, יש ילדים שאצלם דווקא הבן הרשע הוא יותר בפרונט, יש ילדים שאצלם הבן התם או הבן שלא יודע לשאול, ואז הכי קל בעולם זה למעוך אותם, להשתיק אותם, לאיים עליהם, אבל זה לא מטרתנו בחיים, כי בכל יהודי יש את הניצוץ הקדוש שתפקידנו לראות ולמשוך בחבלי אבותות האהבה, וזה התפקיד שלנו, וזה מחייב להרחיב את ארגז הכלים שלנו כהורים, כמחנכים, גם לילדים המאתגרים יותר, לדעת שגם בהם מתחבא ניצוץ קדוש. שוב, בספרי חסידות כתוב על נר חנוכה, זה כבר כן ענייני דיומא, אנחנו נכנסנו כבר לחודש כסלו, עמוק בחודש כסלו, גם בחנוכה כתוב שיש פח שמן, טהור, שאף כוח בעולם, אפילו האימפריה היוונית ששולטת על העולם כולו, לא יכולה לטמא את פח השמן הטהור הזה שחתום בחותמו של כהן גדול. כתוב בספרי חסידות, זה רמז לנקודת אלוקות קדושה שמאירה בלב של כל יהודי. לא משנה כמה רחוק הוא נראה, גם יקום איש צררות וגם יוסף משיטה, שהיו רחוקים בדיוטה התחתונה, ברגע אחד התהפכו, הנחש נהפך למטה, ברגע אחד קנו את עולמם וזכו לעולם הבא, וככה בכל יהודי יש נקודת אלוקות קדושה וטהורה. והפח שמן הטהור הזה, ברגע שמכירים בו, ברגע שרואים אותו, ברגע שנותנים לו מקום, הוא יכול להתרחב עוד עד שהוא מאיר את המנורה כולה. זאת מחלוקת גדולה בין בית שמאי לבין בית הלל, איך מדליקים את המנורה. אז שוב, כתוב בספרי חסידות שזה לא רק מחלוקת טכנית של איך מדליקים חנוכיה, זה מחלוקת מהותית של איך מנצחים את החושך. באנו חושך לגרש. שבית שמאי סוברים, צריך להתחיל בכל הכוח, להדליק את כל החנוכיה, להשתמש בכל התותחים הכבדים, ואז לאט לאט אפשר להמאם, ואז לאט לאט אפשר להוריד. אחרי שהתחלנו, נתנו מכת אש ראשונית, גדולה ומרשימה. ובית הלל אומרים, הכל טוב ויפה, אבל לנצח את החושך צריך להתחיל עם מה שיש. אפילו נר אחד, קטן, קטנטן, בתוך חשכת הגלות, בתוך עומק חודש כסלו, שהלילות ארוכים, והאפלה, והחושך מתפשט בעולם, אנחנו עושים מה שאפשר. נר אחד, מחר בעזרת השם 2, ועוד 3 ימים 3, ואחר כך 4 ו5, וככה לאט לאט עד שנגיע לחנוכיה כולה, עד שנתפוס את הלב, נצליח לחבר אותו. זה לא רק טכנית של חנוכיה, זה הדרך לקרב. אתה מנסה למשוך באבותות אהבה מה שאפשר. אתה מנסה לזכות יהודי, נכון, אם תשפוט אותו לפי החיצוניות שלו, כרגע מצבו כנראה על הפנים. אם נרצה לתת חותמת, לזכור את המציאות כמו שהיא, המצב גרוע מאוד. אבל זה לא תפקידנו, לזכור את המציאות. על זה נאמר מדבר סקר תרחק. זה לא התפקיד שלנו. התפקיד שלנו זה לחפש את הסדק, לחפש את החריץ הקטן שדרכו אפשר כן להרבות את האור. סדק תרדוף.
לחפש את ההזדמנות, איך אפשר להשפיע. אחד אפשר לתפוס אותו דרך תפילין, אחד אפשר לתפוס אותו דרך אות בספר תורה, אחד אפשר לדבר איתו וללמוד איתו. וזה התפקיד שלנו, להרבות אור בעולם. אז לעשות את זה במבצע עם אנשים זרים זה יותר קל. אני לא חייב להם כלום, הם לא חייבים לי כלום, כל מה שאני עושה זה חסד, מה שאני לא עושה אני לא חייב, הכל נוח. המלאכה אולי הכי קשה בדור שלנו זה מלאכת קירוב קרובים, לא קירוב רחוקים. כי בקירוב קרובים כן יש עליי יותר תביעה, וגם כן זה פוגש אותי במקומות הכי, בבטן הרכה שלי. זה באמת מסובב את הסכין, זה באמת הנקודות הכי רגישות, מעורב בזה גם הרבה בושה לפעמים, מעורב בזה גם הרבה אי נעימות מהשכנים, במשפחה המורחבת. סיפר לי פעם מישהו סיפור, על חב"דניק אחד, שליח, מזכה הרבים, שהיה לו באמת הצלחה לא רגילה. הוא היה חי בצפון, באיזה עיר, אני לא אגיד איזה עיר, אבל אחת מערי הצפון, וזכה להפריח שם את השממה. הוא קירב הרבה הרבה יהודים רחוקים. הסוד שלו היה שהוא באמת ראה בכל אחד רק את הטוב. הוא ראה את החלק אלוקם ממעל ממש, שבכל אחד. וממילא היה לו גם סייעתא דשמיא לא רגילה. הוא הביט על אנשים, לא בשיפוטיות, ראה את הטוב שבהם, האמין בהם, וזה עודד את האנשים להתקדם. והוא זכה לקרב הרבה הרבה יהודים. ובחצר הבית שלו זכה לעשות הרבה חופות, להרבה הרבה הרבה אנשים שהוא זכה לקרב, באמת יהודי יקר מאוד, ועם כולם הייתה לו הצלחה לא רגילה, חוץ מילד אחד, חוץ מבחורצ'יק אחד שאיתו לא הייתה לו הצלחה בכלל. מי זה היה? זה היה הבן שלו, כי מהבן שלו הוא ציפה יותר. הבן שלו אמור לדעת מה זה קדושה, הבן שלו אמור לדעת מה זה תיירה, והבן שלו אמור לדעת ולהבין, והבן שלו אמור הוא ציפה מהבן ציפיות, וכל הזמן היה חיכוכים, וכל הזמן היה מריבו, כל הזמן היה אווירה לא נעימה עם הילד. עד שבאיזשהו שלב, והילד כבר היה מעל גיל 18, איזה ערב אחד היה להם איזה מריבה, ואבא אמר לבן שלו, טוב, מה אתה רוצה מהחיים שלי? זה הבית, זה החוקים פה, לא טוב לך, אף אחד לא מחזיק אותך פה בכוח. הבן אמר לו ככה, הלך לחדר, לקח את הפלאפון, לקח את הארנק, לקח את הדרכון, יצא מהבית בטריקת דלת, ועזב, התגלגל. לאן הוא התגלגל? הלך לתל אביב, אחרי זה לאילת, אחרי זה עוד פעם לתל אביב. חסך קצת כסף וטס להודו, עד הודו הרחוקה, שנאמר הודו להשם. כי טוב, כי לעולם חסדו, ובהודו הסתובב לאורכה ולרוחבה, התחיל בדרום, בקוצ'ין, עלה לצפון, לגבול נפאל, להימאליה. ושם בצפון כבר התחילו לעזור לו הכסף, וחיפש עבודות מזדמנות. יום אחד הוא מגלה בהרי הימאליה בית חב"ד. נהדר. נכנס, כידוע, השלוחים עושים את מלאכת הקודש, נתנו לו אוכל וחיוך והאירו לו פנים, אפילו עוד לפני שידעו מי הוא ומה הוא. כבר לא היה לו כל כך צורה יהודית בשלב הזה, הוא כולו כבר היה עם רסטות, העירו לו פנים, קיבלו אותו באהבה, הציעו לו איזה עבודה, חג התקרב, לעזור, לסדר, במיוחד אחר כך גם שמעו מי הוא ומה הוא, אז בכלל, והוא עבד שם כמה חודשים, שנה שלמה הוא עבד שם. ובשנה הזאת, ברוך השם, התחיל לקבל צורה, התחיל לשמוע שיעורים, טניה, התחיל להתקרב, לאט לאט חזר לשמור שבת, לאט לאט הוריד את כל הרסטות שלו. כשהוא חזר לארץ אחרי שנה כבר ממש הייתה לו צורה של יהודי כמו שצריך. ברוך השם, ברוך השם, ברוך השם. ולימים נפגשו שני השלוחים בכנס, כן, בניו יורק, ב-770, השליח מהצפון והשליח מההימאליה. אז שאל השליח מהצפון, השליח מההימאליה, תגיד לי, איך הצלחת עם הבן שלי? יש לך כל כך הרבה הכרת הטוב, אבל סתם אני סקרן, תגלה לי מה הסוד המקצועי שלך, הוא אגוז קשה, איך הצלחת לקרב אותו? אמר לו השליח מההימאליה, אני אגיד לך מה הסוד, אני ראיתי בו רק את הטוב, לא באתי אליו בציפיות, לא בדרישות, ראיתי את הטוב, את נצנוצי הנשמה המהירה והמתוקה שלו, זה מה שראיתי. אמר לו השליח מהצפון, תודה רבה, זה גם הסוד המקצועי שלי, ככה גם אני עובד עם כולם. עם כולם זה קל, עם הילדים זה יותר קשה. זה יותר קשה, כי מצפים מהם יותר באופן טבעי. מאוכזבים מהם יותר, זה כואב לנו יותר.
אבל בסוף אותם הכלים של למושכם בחבלי האבותות של אהבה נכונים גם לגבי הילדים שלנו. ולפעמים אם מבינים יותר את הקושי של מה עובר עליהם, למה עובר עליהם, יותר קל להבין אותם, יותר קל לעשות את מלאכת הקירוב הזאת, אז זה בהצלחה. רוצה לספר לכם סיפור. לפני כ"ה בתשרי, זה היה הורצאה של הרבי מברדיצ'וב, לפני 9 שנים, 9.5 שנים כמעט, נפטר בירושלים יהודי יקר מאוד בשם הרב אברהם אבוטבול. הרב אברהם אבוטבול היה בעל תשובה, צדיק, ירא שמיים, שזכה להקים משפחה לתפארת, ישב ולמד כל היום, היה גם מוזיקאי מחונן, הוציא אלבום של שירים שנקרא בית הקדושה, שמאוד הצליח בשעתו. ובאמת הוא היה מצד אחד צדיק, ומצד שני עם רגליים על הקרקע. וממילא הייתה לו השקפה מאוד ישרה וברורה, והרבה אנשים אהבו לשאול בעצתו ולשוחח איתו. אבל יום אחד, באזור גיל 50, 52, פתאום ההתנהגות שלו התחילה להשתנות. עד אז הוא היה אדם מאוד מאוד שקול ויציב ומאוזן, אבל פתאום הוא הפך להיות מאוד אימפולסיבי, פתאום הוא הפך להיות מאוד עצבני. אף אחד לא הבין למה. התחיל לריב עם כולם. התחיל לריב עם אשתו, התגרשו בסוף, ושוב, אנשים לא הבינו, זה לא התאים לו, הוא היה אדם עם שיעור קומה, פתאום הוא התנהג כמו ילד קטן, זה באמת לא היה מתאים. במקביל, התחילו לו כאבי ראש, כאבי ראש חזקים. הוא הלך לבדוק את זה, עשה CT, MRI, וגילו נבח, גילו שיש לו גידול במוח. עכשיו, המוח, היום יודעים למפות, יודעים איזה אזור במוח, על מה הוא בדיוק אחראי. יש אזור במוח שאחראי על הזיכרון, זה ההרדיסק. אם הוא נפגע, יש בעיות בזיכרון. רם, רום, טווח קצר, טווח ארוך, לא משנה, אבל יש אזור במוח שזה התפקיד שלו. יש אזור במוח שאחראי על העיבוד של הראייה, של השמיעה, של החוש הריח. מה שיודעים, כל אזור במוח על מה הוא אחראי. יש אזור מסוים במוח, איפה שהוא פה, מעניין, איפה שמניחים תפילין, שהאזור הזה אחראי על ההתארגנות, על התכנון, על דחיית סיפוקים, כל מה שקשור בניהול עצמי. כמובן הכל מגיע מהנשמה, מהנפש האלוקית, אבל בסוף הכל גם עובר דרך הגוף, כן? הקדוש ברוך הוא מפליא לעשות, זה עובר דרך גוף. זה האזור בגוף שפעיל במבחן המרשמלו, זה האזור בגוף שפעיל, כשאדם עוצר מה שבא לו, לא בא לו באותו רגע, ועושה חשבון טווח ארוך. ואצל הרב אברהם אבוטבול, זיכרונו לברכה, הגידול היה בדיוק שם. זאת אומרת, הגידול לחץ על התאים, על הרקמות, באזור הזה של המוח, שלא קיבל דם. והתוצאה הייתה סמי טריילר שנוסע 200 קמ"ש בלי ברקסים. הברקסים לא עבדו. אז הוא התנגש כל הזמן בכל מי שמסביבו. הוא התנגש כל הזמן בכל מי שמסביבו, ולכן הוא רב עם כולם. וזה לא שנכנס לו דיבוק. פשוט פיזית, האזור שאחראי לעצור ולבלום ולחשבן הקשר רחב, לסמוך על ניסיון העבר, השלכות העתיד, האזור הזה פיזית לא עבד. איך אני יודע את זה? איך אני אומר את זה בכזאת ודאות ונחרצות? דיברתי עם אלמנתו, נועה, והיא סיפרה לי את הסיפור שלו, והיא אמרה שכשגילו את הגידול, לקחו אותו מהר לניתוח חירום בבית החולים הדסה, והצליחו בחסדי השם להוציא את הגידול. וכשהוא התאושש מהניתוח, הוא היה שוב עם אותה אישיות ואותה התנהגות נוחה ונעימה כמו שהייתה לו קודם, לפני המחלה. עוד בחדר ההתאוששות הם התחתנו מחדש. הוא לא היה כהן, הם התחתנו שוב בחדר ההתאוששות, ברוך השם. אחר כך גילו גרורות במקומות אחרים, בסוף הוא נפטר, אבל בתקופה האחרונה לחייו הוא היה בשיאו, ממש בשיאו מכל הבחינות. טוב, יפה. למה אני אספר לכם את הסיפור הזה עכשיו? מה זה קשור אלינו? מה זה קשור לענייננו? אז הם יודעים שהאזור הזה של המוח, התפקודים הניהוליים, הוא אזור שמושפע לא רק מגידולים. גידולים, ברוך השם, זה די נדיר. לא מספיק נדיר למרבה הצער, אבל זה די נדיר. יש עוד כמה תופעות
שגורמות גם הן לאזור הזה של המוח לא לתפקד כמו שצריך. אני רוצה קצת אולי לנסות לזכור את התופעות האלה, כי אני חושב שהן למרבה הצער נפוצות, ואני חושב שהן אחראיות להרבה מאוד מהתופעות של נוער בסיכון, או נוער שעושה בחירות פחות טובות, וכדי להצליח לדון אותם לכף זכות, כדי להצליח לראות את הטוב שבהם, כדי להצליח להאמין בהם, צריכים להבין גם למה הם מתנהגים ככה. אז הרבה פעמים זה פשוט נובע בגלל שהאזור הזה לא עובד טוב. אז תופעה מספר אחת, תופעה התפתחותית. יש ספר, יש לי אותו בבית, שנקרא המוח בגיל ההתבגרות. ספר שכתבה מישהי בשם אבלין קורונה, לא שם כל כך מוצלח, פרופסור קורונה, וככה קוראים לה מסכנה, מה נעשה? היא הולנדית, היא לא רבנית, היא גם לא פסיכולוגית, יש לה מקצוע מאוד טכני. היא אחראית באוניברסיטת ליידן בהולנד, על המעבדות לחקר המוח. היא כל היום סורקת מוחות. והיא גילתה תגלית מאוד מעניינת. היא סורקת את המוחות בדרך כלל בשביל למצוא גידולים וצרות, אבל על הדרך היא גילתה תגלית מאוד מעניינת. היא אומרת ככה, מוח של ילד ומוח של מבוגר זה שני עולמות. מבחינה חיצונית זה נראה מאוד דומה, אבל בדרך הפעולה זה עובד אחר לגמרי. אחר לגמרי, ממש שני עולמות, צווי דינים. זאת אומרת, פה אנחנו גם יודעים לבד. החידוש שהיא אומרת, זה שהדרך שבה המוח של ילד מתפתח להיות מוח של מבוגר, היא לא לינארית. זה לא כל יום אותו דבר, רק עוד 5 קמ"ש. אלא הדרך שבה המוח מתפתח, זה שכל פעם אזור אחר במוח עולה על הרמפה, מעדכן גרסה, משתדרג, ושאר האזורים במוח נשארים מאחור. זאת אומרת, המוח לא מתפתח בצורה אחדותית, כמו עץ תאנה, אין לכיתתו כאחת. כל פעם אזור אחר מתפתח. מה האזור שמתפתח ראשון? זה המנוע, זה היצרים. מה האזור שמתפתח אחרון? זה הברקסים, זה התפקודים הניהוליים. זאת אומרת, באמצע יש איזשהו פער מובנה, שגורם למוח לא להיות מאוזן, שגורם לנערים בגיל ההתבגרות לא לגמרי לשלוט על עצמם. היא אומרת, היא מקבלת הורים, אפילו לא שומעת אותם. עושה FMRI לילד, שם את הסריקה של המוח שלו, עכשיו היא רואה בדיוק את חלקי המוח השונים, יודעת כל חלק על מה הוא אחראי, רואה מה התפתח, מה לא התפתח, ולפי זה היא אומרת להורים איך הילד מתנהג. לדוגמה, יש תת אזור בתוך התפקודים הניהוליים שהוא אחראי על המודעות העצמית. זאת אומרת, אם אני רואה שהאזור הזה התפתח, אז הילד הזה מתקלח כל יום, שם על עצמו גם בושם. אם החלק הזה לא התפתח, אז הילד לא כל כך מתקלח. נכנס למיטה עם נעליים עם בוץ. ההורים באלה, אומרים לה, איך את יודעת? אומרת, אני לא יודעת, אני רואה. הכל היא רואה. עד כמה הוא מושפע חברתית, עד כמה הוא לוקח אחריות. כל הדברים האלה, זה הכל כישורים, שוב, שמגיעים כמובן מהנשמה, אבל בסוף זה עובר דרך הגוף. ואם בגוף זה עוד לא יתפתח, אז אין כלי, וממילא ההתנהגות היא בהתאם. שוב, כיהודים מאמינים, אנחנו יודעים שזה לא רק עניין נוירולוגי. יש שורש רוחני עמוק לכל דבר. הרש"ר הירש אומר שנער נקרא נער מלשון מנוער, כי בהגדרה זה גיל שבו הילד מתנער מהחוכמה, מתנער מהעול, מתנער מהאחריות, הוא צריך ללמוד לבחור, לכן הוא גם נקרא בחור, ולכן הקדוש ברוך הוא עשה שהילד לא רק מנסה לרצות את הוריו ואת מוריו, אלא באמת זה גיל שיש לו יותר חיכוכים, יותר קשיים, יותר אתגרים, כדי שהוא יוכל לבחור בעצמו בטוב. האם זה אומר שניתן לו פטור שיעשה מה שהוא רוצה? חס ושלום, ודאי שתפקידנו כהורים, כמורים, כחברה, כקהילה, לעזור לו לעשות בחירות טובות. אבל זה מחייב להבין שהוא לא עושה דווקא, הוא לא רשע, הוא לא כפוי טובה. זה גיל שבו באמת יש יותר קשיים, שבו באמת פתאום יש קשיים שונים ומגוונים, כי המנוע נהיה חזק יותר מהברקסים בהגדרה. עד כאן תופעה מספר 1 שגורמת לאזור הזה במוח לא לעבוד בצורה רגילה. בואו נקרא לתופעה הזאת טפשת נעורים. יש כל מיני מחלות ילדות, יש אדמת, חצבת, בואו נקרא לזה טפשת. טפשת נעורים, תופעה מספר 1. תופעה מספר 2, שגורמת לאזור הזה במוח לא לעבוד, הפעם זה לא התפתחותי, זה מגיל 0, הפעם משהו יותר מוכר, בטח שמעתם על זה, הפרעת קשב, ADHD, מה זה ADHD? פעם חשבו שהפרעת קשב זה קשור לקשב, זה קשור לריכוז, היום יודעים שזה לא נכון. זה רק אחת מתופעות הלוואי, זה רק אחד הסימפטומים. הוא הכי בולט אצל ילדים, ולכן קוראים לזה על שמו.
קראו לזה פעם על שמו והשם כבר נדבק. אבל הם יודעים שזה לא העיקר. העניין מה זה הפרעת קשב? האזור הזה של המוח לא עובד טוב, בגיל קטן. זאת אומרת, הברקסים לא מספיק חזקים, המנוע של סמי טריילר, הברקסים של אופניים, הנשמה גדולה, הכלים קטנים, ממילא הם לא מצליחים לנהל את עצמם בצורה נכונה. לכן הם הרבה מאבדים והרבה עושים נזקים, והם לא מגיעים בזמן, וכל דבר ברגע האחרון. וקשה להם עם גבולות, וקשה להם עם סמכות, והם מוסכים בקלות. שוב, זה גם נכון שהם מוסכים, אבל זה רק אחד הסימפטומים. תן דוגמה, ילד רגיל, מגיע המלמד, ואומר לו, מוישי, אתה מדבר, זה מפריע לי, תצא מהכיתה. ונגיד שהמלמד יתבלבל, מוישי לא דיבר. היה קבוצה של ילדים שדיברו, מוישי לא היה בני, מוישי לא דיבר. הוא היה שם, אבל הוא לא דיבר, המלמד טעה. אז ילד רגיל, מה הוא עושה? הוא עוצר, והוא מחשבן. אתמול, המלמד אמר ליאנקי לצאת מהכיתה. אז יאנקי התחיל להתווכח, אמר לו, לא רוצה, לא דיברתי. המלמד אמר לו, בטח שדיברת, אל תתחצף. אמר לו, לא, לא דיברתי. בסוף הוא הוציא אותו בכוח, והשאו אותו לשבוע, והזמינו את ההורים, בלגן. לפני שבוע, המלמד אמר למנחם לצאת מהכיתה, מנחם לא התווכח, לא התבלבל, יצא מהכיתה, אחרי 2 דקות חזר בחזרה. לא שווה לי להתנהג כמו ינקי, כי אני אסתבך. יותר כדאי להתנהג כמו מנחם, ואז נגמור עם הסיוט הזה כמה שיותר מהר. זאת אומרת, המוח, כל פעם שיש גירוי, כל פעם שיש אירוע, הוא עוצר והוא מחשבן את ניסיון העבר, את השלכות העתיד, ומה התגובה הכי מתאימה בהווה, כדי לגמור את המצב הזה כמה שיותר מהר, עם כמה שפחות נזקים. אבל מוח שילד עם הפרעת קשב, אם המלמד אומר לו, מוישי דיברת, תצא מהכיתה, הוא יכול להפוך עליו את השולחן, ולהגיד לו, אתה דיברת, אתה תצא מהכיתה. והוא לא עושה את זה כי הוא רשע, הוא לא עושה את זה כי הוא כפוי טובה, כי הוא עצלן, כי הוא מפונק, כי הוא זרע עמלק. ממש לא. פשוט יש לו לקות שמונעת ממנו לעצור ולחשבן את ניסיון העבר ואת השלכות העתיד. הוא אסיר של ההווה, הוא תקוע באשר הוא שם. וזה מסבך אותו, כי קשה לו להתארגן, וקשה לו לתכנן, וקשה לו ללכת לישון בזמן, וקשה לו ללכת להתקלח, וקשה לו לצאת מהמקלחת, וקשה לו בבוקר להתארגן ולא לשכוח את הקלמר ואת הרבקה ואת הראש, וקשה לו לשמור על סביבת עבודה נקייה, וקשה לו בהפסקה ללכת להתפנות, כדי שלא יצטרך באמצע השיעור, וקשה לו להצביע לפני שהוא אומר תשובה נכונה, כי אם הוא יודע אותה הוא פשוט אומר אותה. שוב, זה לא כי הוא רשע, זה לא כי הוא טיפש, ממש ממש לא. פשוט החלק הזה לא עובד טוב, ולכן הוא מאוד מאוד אימפולסיבי, לכן הוא כל הזמן גם מסתבך. כל הזמן חיכוכים חברתיים, רגשיים, לימודיים. יש לדברים האלה גם הרבה מאוד מעלות. בדרך כלל, כדי לפצות על הפרעת הקשב, כמו שאדם לקוי ראייה, חוש השמיעה שלו בדרך כלל הרבה יותר טוב, ככה גם על ידי הקשב מפתחים כל מיני תכונות וכישורים שעוזרים להם לשרוד. הם יצירתיים, והם מלאי חן, והם יודעים לאלתר, והם מלאי מנהיגות וקריזמה וחוש הומור ואומנותיים. יש הרבה מאוד תכונות שילדי הקשב מפתחים כדי לפצות על הלקות שלהם, אבל יש להם לקות אמיתית שגורמת להם להרבה מאוד הסתבכויות, ושוב, זה לא רק עניין של מוסכות, זה תפקוד לא אידיאלי של האזור הזה של המוח. התופעה השלישית שגורמת לאזור הזה של המוח לא לעבוד בצורה כל כך טובה, נקראת טראומה. וזהו התופעה הקשה מכולם. כי אם טפשת נעורים גורמת לאזור הזה לא לעבוד טוב ב10%, והפרעת קשב ב20%, וכשזה גם הפרעת קשב וגם מגיל ההתבגרות זה מצטבר, זה נהיה 30%, שזה הרבה. טראומה גם יכול להיות בכיף 80 ו-90%. מה זה בדיוק טראומה? טראומה זה אומר שהמוח נמצא במצב חירום, מול סכנה, נשאר תקוע. אני אסביר. דוגמה קלאסית, אם אדם הולך ביער, ורואה דוב. אם הוא עכשיו התחיל לעצור ולחשוב חשבונות רבים, מי אמר שזה דוב מסוכן, זה דוב חמודי, אולי אני אצלם אותו, אולי אני אצטלם איתו, ואדם עכשיו יותר מדי מחשבות, יבוא הדוב ויאכל אותו. הקדוש ברוך הוא עשה מנגנון מופלא, באמת מנגנון נהדר, שבא להגן עלינו. והמנגנון הזה אומר ככה, אם אדם רואה סכנה, אדם רואה דוב, אז כמו שבארון החשמל יש פחת שמקפיץ חלק מהפיוזים, כדי שלא יהיה קצר, שלא יהיה שריפה,
ככה גם אצלנו במוח יש גלאי עשן, שכל הזמן סורק ומחפש סכנות. שנייה אחת. יותר טוב ככה, נכון? כן. פחות מסנדר. גם לנו במוח יש גלאי עשן, שכל הזמן סורק ומחפש סכנות, כל הזמן, ללא הרף. ואם הוא מזהה סכנה, הוא מקפיץ את המערכות של המוח שלא נצרכות להישרדות. אז אם אדם הולך ביער ורואה דוב, גלאי העשן מזהה את הדוב, מקפיץ לדוגמה את מערכת העיכול. עדיף שאתה לא תעכל, מאשר שהדוב יעכל אותך. הוא גם מקפיץ את מערכת התפקודים הניהוליים. זאת אומרת, אדם שהוא רואה דוב, הוא לא שם לב עכשיו לשקיעה היפה מאחורה, הוא לא שם לב עכשיו, הוא פשוט עכשיו רוצה לשרוד. אז המערכות שמסרבלות ומאיטות את המוח מתקבות, מצד שני המערכות של השרירים, אדרנלין, קורטיזול, הן עובדות בכל הכוח, ככה המוח של אדם מגיב בשעה שהוא נמצא מול סכנה מסכנת חיים. אז זה מנגנון טוב, זה מאוד עוזר לנו ומציל אותנו. ביער, אם יש דוב, זה ממש יכול להיות נפלא. הבעיה היא שלפעמים יש גם דובים מחוץ ליער. ניתן דוגמה, סיפור אמיתי שממחיש, אני חושב, בצורה מאוד ברורה את המנגנון הזה. מספרים שפעם אחת היה ילד שגדל בבית מאוד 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 מסוכן, מאוד מאוד בעייתי. אבא שלו היה אדם אכזרי מאוד, מסוכן מאוד. וכשאבא היה בן 3, ברוך השם, לקחו את האבא לבית סוהר. כשהילד היה בן 3, לקחו את האבא לבית סוהר, ברוך השם. ואמא צדיקה, בבית מתפקד, והכל בסדר. יום אחד, כן, הילד באמת ילד מתפקד, פיקח, נבון, חברותי, הכל טוב. יום אחד, היום הראשון של כיתה ו', נכנס לכיתה מלמד חדש. והילד, מוישי, שעד אז היה ילד מאוד נוח ורגוע ושקט ונחמד וחברותי ופיקח, פתאום קם, לא הסכים לשבת, התחצף, והמלמד מאוד ניסה ללכת איתו בטוב, אבל באיזשהו שלב הוא נשבר, הוא שלח אותו למנהל, והמנהל לא הבין מה אתה עושה פה, מוישי, מה קרה לך? מוישי אמר לו, אני לא יודע. אמר לו המלמד, טוב, תקשיב לי, היום גם ככה ראש חודש, יום הראשון ללימודים, העצה שלי, לך הביתה מוקדם, תאכל טוב, תישן טוב, מחר מתחילים דף חדש, יאללה, יאללה. למחרת הוא חזר, עוד פעם, תקיף, אגרסיבי, אלים, איזה ילד אחד דיבר אליו לא יפה, לקח כיסא, זרק עליו בכוח, השליך עליו, שבר לו את היד. טוב, אז אישרו אותו לשבוע. אחרי שבוע הוא חזר עוד פעם, בלתי נסבל. אמר המנהל, כואב לי הלב, באמת כואב לי הלב על הילד הצדיק, על האמא הצדיקה, אבל מה אני יכול לעשות? הוא חייב להכרין, הוא מזיק פה, הוא בכיתה, הכיתה לא לומדת. אני חייב לסלק אותו, אין לי ברירה. היועץ החינוכי התערב, היועץ אמר, זה לא יכול להיות שילד טוב, בבת אחת, מתהפך. קרה משהו, בואו ננסה להבין מה קרה, בואו ננסה לעזור לו. דיבר עם האמא, בעריכות, לשאול איפה הוא היה בחופש, אולי הוא היה בהשגחתך, אולי מישהו פגע בו, לא, הוא היה איתה כל הזמן. דיבר עם המלמד, כלום. אפילו השיג את הסרט של ההבטחה, של היום הראשון ללימודים, וצפה בו בסבלנות, מתחילתו ועד סופו. מה הוא גילה? כלום. כלום, באמת המלמד היה כל כך לבבי, ומקצועי, ומכיל, וניסה איתו ללכת בטוב 30 פעם לפני שהוא שלח אותו למנהל. טוב, נו, אז מה הפתרון התעלומה? כלומר, אני לא יודע, אולי ניסה לבית סוהר, אני אפגש עם האבא, אולי משם יהיה לי איזה קצה חוט. נסע לבית סוהר, נפגש עם האבא, ישב איתו חצי שעה, אבל שוב, אבא אמר לו מעצמו, לא נעים לי שבאת עד לפה, אני לא יודע לענות לך אפילו על שאלה אחת שאתה שואל אותי, אני לא מכיר את העד, אני מגיל 3 לא ראיתי אותו. היועץ כבר כמעט התייאש. רק רגע לפני שהוא התייאש, ממש לפני שהוא הלך, פתאום בא לו רעיון. הוא עשה ככה, שאל את האבא, סליחה על השאלה, אתה שם בושם? אז אבא אמר לו, כן, מה הבעיה אם אני בבית סוהר אסור לי לשים בושם? אמר לו, אין שום בעיה, אני לא שיפוטי, הכל בסדר, אני סתם סקרן. איזה בושם אתה שם? אמר לו, דרקר, אני אוהב, כבר שנים. למה? אמר לו, תודה רבה. עכשיו הוא חזר למלמד. סליחה על השאלה, אתה שם בושם? כן, עדין.
אין בעיה, בסדר גמור, אפשר רק לשאול איזה? דרקר? למה? מבינים מה הולך פה? הילד לא זכר את אבא שלו, אבל האמיגדלה, הגלאי הישן במוח שלו זכר. הוא הריח ריח, שזה ריח של דוב, זה ריח של נמר, זה ריח שיש את הריח הזה, אז כל רגע יוכל לעוף מחבת על הראש. ממילא הוא היה דרוך, הוא הגיב בצורה מאוד נורמלית לבן אדם שנמצא באותו חדר עם דוב, או עם נמר, או עם אריה, גם את הארי וגם את הדוב הרג עבדיך. הוא היה דרוך. ועד פה זה לא דבר רע, זה מנגנון נורמלי שהקדוש ברוך הוא נתן לנו לטובתנו. הבעיה היא שלפעמים מצבים שהמוח נתקע על המצב הדרוך, ואז הוא לא פנוי ללמידה, לא מסוגל לדחות סיפוקים, הוא נשאר תקוע כשהחלק הזה מנוטרל. תן דוגמה לדבר, יש פסוק בתורה, איסור תורה, לאו דאורייתא, אסור לצער יתומים ואלמנות. כידוע. הרבי מקוצק מסביר את טעם האיסור. אז הוא אומר את זה, אני אומר את זה בשפה שלי, הוא אומר, אם אישה רגילה, רואה ג'וק, אז היא מצטערת, היא מתמלאת בצער. כמה גדול הצער של אישה רגילה שרואה ג'וק בממוצע? סתם אני אומר, 5 קילו. פחות או יותר, פלוס מינוס, 5 קילו של צער כשאישה רואה ג'וק. טוב. אישה אלמנה רואה ג'וק, היא גם מצטערת 5 קילו. היא גם מצטערת 5 קילו כמו כל אישה. אבל זה מיד מזכיר לה שהיא פה לבד בעולם, ושאין לה בעל שיטפל לה בג'וקים. אז ה5 קילו האלה נהיים טריגר לעוד 1,000 טון שמזכיר לה את הבדידות שלה בעולם. ילד רגיל, אם לא הזמינו אותו לאיזה מסיבה, אז הוא מצטער. הוא מצטער 100 קילו. זה המון. אבל אם ילד יתום לא הזמין אותו למסיבה, הוא מצטער 100 קילו פלוס 1,000 טון. כל דבר מזכיר לו את היתמות, את האובדן, את השכול, כל דבר מטריג אותו מלשון טריגר. אז אומר הקדוש ברוך הוא, אל תתעסק איתם. כי כשאתה מתעסק איתם, אתה מסבך אותי כביכול. כי הם באים אליי בטענות על האובדן שלהם. אז אל תסבך אותי, כי אתה מסתבך איתי. הם פשוט רגישים מדי. כל דבר אצלם הוא דאבל. כל דבר אצלם מכפיל את עצמו. הם פשוט רגישים, הכל דאבל. אפילו לשון הפסוק זה דאבל. אפילו לשון הפסוק, אומר הרבי מקוץ, כתוב מפורש בפסוק, אם ענה תענה אותו, כי אם צעוק יצעק אליי, שמוע אשמע צעקתו. הכל כפול. הנה הרב חזר, מצוין, אנחנו ממשיכים. שלום וברכה, אני מתנצל, לא יודע למה פתאום האינטרנט פה קפץ והפסיק לעבוד, אני מקווה ששומעים אותי טוב, אני לא יודע עד איפה שמעתם אותי, כנראה זה התנתק קצת לפני זוכרים? נבחן, מה היה המשפט האחרון שאמרתי? אדמו"ר מקוצק, אלמנה ויתום. שגם הפסוק כפול. כן, תודה. אז גם הפסוק כפול ללמד אותנו הם רגישים מדי, ומעניין שרש"י אומר שהאיסור הזה נוהג לא רק ביתומים ובאלמנות, אלא בכל חלושי הכוח. מה זה חלוש כוח? חלוש כוח זה לא הגדרה של בית אבות, חלוש כוח יכול להיות גם בריון, אבל אין לו כוחות נפש לנהל את גן החיות שלו. הנפש הבהמית שלו, שכמו שאמרנו היא לא רק סוס, אלא היא גן חיות שלם, אין לו כוח לנהל את הגן חיות הזה, אז החיות משתוללות, ואצל כל אחד זה ניכר בצורה שונה. אצל אחד יותר דומיננטי הסוס פרא, ואצל אחד יותר הקיפוד הדוקרני, אחד יותר בת יענה שטומן ראשו בחול או בקודש, ואחד יותר כלבלב שרק מנסה לרצות, או שבלול שמשתבלל בתוך עצמו. אצל כל אחד זה ניכר בצורה שונה, אבל המכנה המשותף הוא זהה. בגלל אירוע או סדרת אירועים שאדם עבר, הוא מרגיש שהוא חי במערת דובים, והמוח נשאר תקוע על המצב הנוירולוגי שבו האזור הזה מחובה. טוב, עד כאן 3 תופעות שגורמות לאזור הזה במוח לא לעבוד. אחרי כל ההקדמה הנוירולוגית הזאת, אני רוצה רגע קצת לאזן או להמתיק את הדברים עם הבנה קצת יותר עמוקה של הדברים האלה. ולצורך כך אני אגיד קצת ממה שלמדתי גם פעם עם הרב אורי זוהר, שכן, יסודות פשוטים מעולם הנסתר, שהרבה מאוד אצלנו בחסידות מדברים עליהם. כידוע, כתוב שהאדם
יש כולנו נשמות, וכולנו באנו לעולם הזה לאסוף ניצוצות קדושה. יש ניצוצות קדושה. כשחטא האדם הראשון התפזרו ניצוצות קדושה בעולם, בשנה ובנפש, בממד של המקום, בממד של הזמן, בממד של נפש האדם. כן. אז יש נשמות שבואו נקרא להן לצורך העניין נשמות רגילות, שהתפקיד שלהם זה לאסוף ניצוצות רגילים שפזורים בעולם, בשנה ובנפש. והקדוש ברוך הוא מזווג לכל אחד את הניצוצות שהוא צריך כדי להשלים את נשמתו, מקבץ נדחי עמו ישראל. אבל יש נשמות דתוהו, נשמות שיש להם תפקיד קצת יותר מאתגר, לרדת לתהומות, לאסוף משם ניצוצות כדי להעלות אותם. לכתחילה לא נגיד לאף אחד, אתה נשמה דתוהו, אתה צריך לרדת על מנת לעלות, חס ושלום. אבל יש נשמות שזה תפקידן. יש נשמות שזאת תכליתן. לדוגמה, כתוב בספרים יוסף הצדיק. יוסף הצדיק היה נשמה כזאת, עוצמתית, שהתפקיד שלה לרדת על מנת לעלות. ולכן התפקיד שלו לא היה רק ללמוד עם אבא שלו, עם אבא שלו רגלה ערופה, התפקיד שלו היה לרדת למצרים. ויוסף הורד ממצרים, להתנסות שם בניסיונות לא פשוטים בכלל. יש את פוטיפר, בצוהר, כדי בסוף לאסוף משם את כל הניצוצות, כדי בסוף לעלות ולהעלות איתו את הכל, ולהותיר את מצרים כמצולה שאין בה דגן, שאין בה דגים, חיל בלע ויקיענו, להוציא עקר מזולל, מהשפוט ירים אביון. אז הקדוש ברוך הוא אל נורא עלילה, סובב תסריט שלם, איך מורידים את יוסף למצרים, איך שולפים אותו מהחברותא עם אבא שלו, וכתונת פסים, וימצאו איש בדותן, ועליהו מעמק חברון, איך שולחים אותו לשליחות שלו בעולם, לאסוף את הניצוצות דווקא משם. זה היה התפקיד של יוסף הצדיק, זה היה התפקיד של דוד המלך. וכתוב בספרים שבדור שלנו, בדור העקבתא דמשיחא, בדור האחרון יהיו יותר ויותר נשמות כאלו. ככה אומר הלשם, ככה אומר, כן, בגדול כתוב בארי הקדוש. אבל אני זוכר שהרב אורי זוהר, הוא לימד אותי את הקטע הזה. הראה לי את זה בפנים. הוא שאל אותי שאלה חזקה, הוא אמר, איך בדיוק הקדוש ברוך הוא יודיע לאותן נשמות שהן נשמות דתוהו, שיש להן סיבוב לעשות? איך הוא אמור לעדכן את הנשמות האלה? שלח להם מה? וואטסאפ, מייל, דואר רשום. אתה נשמה דתוהו, אנא עזוב את המסלול הרגיל ולך לך למסלול אלטרנטיבי. זה לא פשוט. אז אמר הרב אורי זוהר שהקדוש ברוך הוא שולח לנשמות האלה כל מיני אותיות באנגלית. לפעמים זה ADHD, או ADD, או ODD, או PTSD, או FBI, או CIA, אני לא מזלזל באותיות באנגלית. היום כל 3 אותיות באנגלית שתביאו זה פחות או יותר או מחלה, או איזו שיטה טיפולית. אני לא מזלזל באותיות באנגלית. אם היה פה נוירולוג בקהל, היה כותב לי בצ'אט, הלו, דבר יפה. אני לא ממציא המצאות. אני יכול להראות לך צילומי FMRI של מוח רגיל, ומוח של אדם עם טראומה או עם הפרעת קשב, יש פה אזור שלם שלא עובד, והוא צודק מבחינתו. אבל שוב, כיהודים מאמינים, אנחנו יודעים שזה לא חס ושלום באג, זה לא תקלה. זה התיקון והתפקיד של כל נשמה, ולצורך כך הקדוש ברוך הוא מצייד כל נשמה בכלים, וגם בלקויות. אז הנשמה הזאת היא לצורך התכלית שלה צריכה לעשות איזשהו סיבוב, אז הוא שותה איזשהו קצר קטן פה, שחסר פה שמן מנוע, או שחסר פה שמן ברקס, או כל נשמה מקבלת את הכלים שלה להשלים את תפקידה כאן בעולם. נו, אבל בכל זאת, אנחנו כהורים, מה ההשתדלות שלנו? טוב, כמובן להתפלל על הילדים, ודאי, אבל מצד ההשתדלות המעשית, מה אנחנו צריכים לעשות? אז כתוב בספרים גם כאן שהפתרון הוא מאוד מאוד פשוט. הדימוי שמדמים את הנשמות האלה, זה לנשמות שנפלו באמת לתהום, ובתהום מסוכן, יש זאבים, זה מקום מאוד מאוד לא סימפטי. אנחנו רוצים להציל אותם, לפעמים זה הילדים שלנו, הקרובים שלנו, רוצים להושיט להם מיד, אבל אי אפשר, הם רחוק מדי, הם עמוק מדי, אי אפשר להגיע אליהם, אז איך אפשר להציל אותם? כתוב בספרים שהדרך היחידה שאפשר להציל אותם זה לשלוח להם חבל. מצוין, במשל זה מובן.
אבל בנמשל, מה זה החבל הזה? ממה הוא עשוי? החבל הזה עשוי מחבלי אבותות של אהבה. כאן נכנסת האהבה שעליה התניא מדבר בפרק ל"ב. האהבה זה לא פוצי מוצי, זה לא איזה קשקוש פסיכולוגי שעדיף להרבות שלום בעולם במקום לריב ולשמוח. אהבה זה החבל, ששולחים לנשמות האלה שנמצאות בעמקי התהום. לא תמיד הן משתמשות בחבל הזה מיד. לפעמים יש להם עדיין תיקונים לעשות, לפעמים יש להם עדיין בירורים לעשות. אבל יגיע הרגע, תגיע השעה, אין לך אדם שאין לו שעה, שבו הם יאספו את הניצצות שהם צריכים לאסוף, ואז הם יסתכלו לראות, יש חבל או אין חבל. אם אין חבל, אז הם בבעיה, כי אין להם איך לעלות. ואם יש חבל, אז הם יעלו עם כל הניצצות איתם, אז בדבר הזה אני אצטט, יש ספר נפלא שנקרא הורים בראש טוב, כתב אותו הרב יצחק ארד, יהודי יקר מאוד, ואומר הרב ארד שיש כמה סוגי אהבה, 5 סוגי אהבה, הוא מדמה את זה ל5 חיובי האב על בנו, מסכת קידושין, הוא אומר יש 5 סוגים של אהבה, בוא נמנה אותם. הוא אומר סוג אחד של אהבה, זה נקרא אהבה מעניקה. אהבה מעניקה זה תינוק קם בלילה, אתה ניגש אליו, מביא לו לשתות, לאכול, מנקה אותו, גם אם מגיע לו, גם אם לא מגיע לו, זה כזאת אהבה ללא תנאי מובנית שיש בין כל הורים לילדים, זאת אהבה מעניקה. אהבה מסוג שני זאת אהבה מגינה. מה זה אהבה מגינה? בגלל שאני אוהב אותו, אני לא רוצה שהוא יסתבך. אז אני מנסה להגן עליו. תחזור הביתה עד שעה מסוימת, אל תסתובב עם חברים לא טובים, אל תסתובב עם מכשירים לא טובים, זה לטובתך, אני אוהב אותך. ולכן אני מגן עליך, זאת אהבה מגינה. אהבה מסוג שלישי, הוא קורא לזה אהבה מזדהה. אהבה מזדהה זה הרגל של אשתי כואבת לנו. בגלל שאני אוהב את הילד, אני רואה את צרכיו, אני רואה מה הוא צריך, לפעמים מילה טובה, לפעמים מתנה, לפעמים מחמאה, לפעמים עזרה בבית, עם השיעורים, עם העניינים, לפעמים זה זמן איכות, אני רואה מה הוא זקוק, אני רואה מה הוא צריך. זה דבר ודאי נפלא וחשוב מאוד. הרביעית זאת אהבה מאתגרת. אהבה מאתגרת זה אומר שבגלל שאני אוהב אותך, בני יקירי אהובי, אני לא רוצה שתהיה תקוע כמו שאתה עכשיו, כמו לחיים, כל החיים. אני רוצה שתצא מהאזור נוחות שלך, אני רוצה שתצמח, אני רוצה שתגדל. ואיך אני יכול לגרום לך לגדול? אני כמו המלאך שמכה על קודקודך ואומר לך גדל, אני מאתגר אותך, תלמד, תשקיע, תקום מוקדם, תלמד יותר, זה טובתך, כי אני אוהב אותך. אז גם זה סוג של אהבה, זאת אהבה מאתגרת. והסוג החמישי והאחרון זאת אהבה מקבלת. אהבה מקבלת זה שאני אוהב אותך ומקבל אותך אפילו שאתה לא בדיוק עושה רצוני. אהבה מקבלת זה כמו שהקדוש ברוך הוא איתנו, נושא הגמורים, הוא מאמין בנו, הוא לא מתייאש מאיתנו, הוא רואה את הטוב שבנו, הוא מקבל אותנו כמו שאנחנו, מבין שזה כרגע מה שאנחנו צריכים, ומחשב תמיד מסלול מחדש שמאיפה שאנחנו נוכל להתחבר אליו, זה גם המטרה שלנו, גם זה אחד מסוגי האהבה שלנו מול ילדינו, שגם אם הם כרגע לא עושים רצוננו, עדיין להאמין בהם ולראות את הטוב שבהם, זאת האהבה המקבלת. אלה 5 סוגי האהבה. החידוש שאני רוצה לומר, זה אולי החידוש הכי גדול. כל מה שאמרתי עד עכשיו היה הקדמה. כמה זמן עוד נשאר לנו, הרב פרבר? החידוש שאני רוצה לומר, זה שלמרות שמבחינתנו, כל סוגי אהבה הם אהבה אמיתית וכנה, הילדים לא תמיד מקבלים וחווים את זה כאהבה. עבורם האהבה המגינה והאהבה המאתגרת, לפעמים נחווים כחפירה, כחוסר אמון, אפילו כטריגר לטראומה. אני דוחק בו שילמד, אני דוחק בו שיחזור מוקדם, אני עושה את זה מלב אוהב, אני רוצה את טובתו, אני רואה את ההשלכות, אני רואה למה כדאי לו, אבל הוא כרגע זה מצמצם אותו וזה מגביל אותו, ולכן הוא כועס עליי, ולכן הוא מוחה, ולכן הוא נדחה. זה לא האהבה, זה לא החבל שיעזור להתקרב. אני לא אומר שלא צריך את זה בכלל, ודאי שצריך גם את סוגי האהבה האלה, אבל את זה הוא ידע להעריך למפרע רק. את זה הוא ידע להבין, זה היה אהבה, כנראה רק שהוא יהיה בעצמו אבא לילדים. אז שוב, זה לא אומר לא לעשות את זה בכלל, צריך גם את סוגי האהבה האלה, אבל זה דוחה, וצריך שמאל דוחה, אבל צריך להמתיק את זה עם מספיק ימין מקרבת.
צריך שיהיה מספיק אהבה מקבלת. באמת גם בחמשת חיובי האב על בנו, אהבה מקבלת הוא מוקבל לפודהו. כן, יש ללמדו תורה, ללמדו אומנות, למולו, להשיאו אישה ולפדותו. לפדותו, הפשט הפשוט זה לפדיון הבן, על פי הפירוש שמסביר הרב ארד, לפדותו זה לפדותו מבין הקליפות. זה מה שנותן את הקונטרה, זה מה שנותן את המצבר של האהבה המקבלת שיהיה מלא, ואז ממילא גם השמאל דוחה מתקבל. ולכן, אל תגיד לי אהבה, זה כללי מדי. בוא נפרוט את זה לכלים מעשיים. אם ילד מרגיש שמספיק מקבלים אותו כמו שהוא, לא כל הזמן נלחמים בו, לא כל הזמן מנסים לשנות אותו, אלא באמת רואים את הטוב שבו, מאמינים בו, מקבלים אותו, אז יש לי קרדיט לתת בכמות מסוימת גם אהבה מגינה ואהבה מאתגרת, גם שמאל דוחה. עכשיו זה עניין של מינונים. חייבים שמאל דוחה, אבל צריך שיהיה יותר ימין מקרבת. זה גם מסתדר בלשון חז"ל, חז"ל אמרו ימין מקרבת, ימין זאת היד החזקה, צריך שיהיה יותר ימין מקרבת מאשר שמאל דוחה. זה לא פשוט, זה דורש ניהול עצמי, לעצור ולראות האם יש לי מספיק ימין מקרבת, אם לא, אני לא יכול לתת עכשיו שמאל דוחה, זה ברכה לבטלה, זה לא מתקבל, זה בומרנג, זה רק יגרום לאנטי. אם אני רוצה שהשמאל דוחה באמת יתקבל, אני צריך לדאוג, לעצור ולראות האם יש מספיק ימין מקרבת, אם לא, אז צריך להשקיע בימין מקרבת, ואם כן, מצוין, רק צריך לחשוב טוב טוב, האם שווה לי לבזבז את כל הקרדיט שהצטבר על הדבר הזה, או ששווה לשמור את זה לדבר שהוא יותר מהותי. להוכיח רק על הדברים היותר משמעותיים. אומרים, היה לחפץ חיים תלמיד בשם הרב קפלן, אז הוא אמר שכל שמאל דוחה, כל תוכחה, הוא אמר זה בחינת איסור. זה לא איסור, אבל זה בחינת איסור. מותר, אבל צריך לבטל את זה ברוב. לבטל את זה ברוב של ימין מקרבת. יפה. אז הוא אמר, יש כמה דיני ביטול ברוב בתורה. יש רוב של אחד בתרי, ויש רוב של אחד ב-60, ויש רוב של אחד ב-100, ויש רוב של אחד ב-200, ויש רוב של אחד ב-1000. אצל ילדים רגילים שרוצים לרצות, שאצלם שולט הבן החכם, הנפש האלוקית יותר שליטה על הלב, אז איתם כנראה המינון הוא אחד בתרי. אז כנגד כל ביקורת, אין גם שתי מחמאות. אז כנגד כל עונש, תן שני זמני איכות. זה קורה גם עם אלה, אני חושב, פחות או יותר, אנחנו הורים טובים. רוצים את טובתם של ילדינו. זה קורה ממילא. הבעיה היא שיש ילד יותר מאתגר. שיש ילד יותר טפשת נעורים קשה, הפרעת קשב, פוסט-טראומה. ואז המינונים הם לא אחד בתרי, אלא אחד ב-60 או אחד ב-100, או אפילו אחד ב-1000, מבחן התוצאה קובע. האם השמאל דוחה באמת מתקבלת? אם לא, אז בכביש אל תהיה צודק, תהיה חכם, גם בחינוך אל תהיה צודק, תהיה חכם. זה לא חוכמה סתם להשפריץ משפטי תוכחה, והם לא מתקבלים, הם מרחיקים. זה קרב, ולמשוך בחבלי אבותות האהבה, זה מחייב לנהל את זה, ולדאוג שיהיה מספיק ימין מקרבת, כדי שגם השמאל דוחה יתקבל. זה לא קל, זה דורש הרבה עבודה עצמית, זה דורש לא להגיב מהבטן, מה שבא לי או מה שלא בא לי באותו רגע, אלא כל הזמן לעצור ולבדוק ולראות, האם יש לי מספיק קרדיט, האם נכון לבזבז את הקרדיט שצברתי על הדבר הספציפי הזה. עכשיו יש הרבה עצות פרטיות בעניינים האלה. יש הרבה כלים שיכולים לעזור לי כהורה, כמורה, כמחנך, איך אני יכול עכשיו לעשות, להעיר ולעורר את האהבה עד שתחפץ, איך אני יכול באמת לעזור לילד לראות ולהרגיש שבאמת אני אוהב אותו, באמת אכפת לי ממנו. שוב, עבורי זה מובן מאליו, פשיטה, אבל עבורו לא בהכרח. וזה איזושהי דוגמה. מספרים שפעם, בחצי בדיחה, בעל אחד רצה לקנות לאשתו מתנה ליום נישואין. אז הוא קנה לה גיפט קארד, כן, ואוצ'ר כזה, זיכוי לחנות פרחים. הוא אמר לה, אשתי היקרה והאהובה, הרי לך זיכוי לחנות פרחים, נטענתי את זה ב1,000 שקל, מתי שתרצי, לכי לחנות הפרחים השכונתית, ותקני לעצמך פרחים, שושנים, ורדים, זר סיגליות, קשור בסרט, ממני ובאהבה ומכל הלב. מה אתם אומרים? מתנה יפה וראויה או לא כל כך? יצא לי כמה פעמים לשאול את השאלה הזאת שאני מדבר מול ציבור,
בדרך כלל זה בהפרדה, אז אני רואה את הקהל ככה במסך מפוצל. אני שואל, מה אתם אומרים, מתנה יפה וראויה או לא? מעניין אותי כל פעם לראות, מדהים אותי כל פעם לראות ההבדל בין העזרת גברים לעזרת נשים. בעזרת נשים כולם אומרים לא, נורא והיום. בעזרת גברים, מה הבעיה? מה הבעיה באמת? מה הבעיה באמת? אז אנשים אומרות, מה הבעיה? זה לא אישי, זה... אז גם איזה גבר אחד אמר, מה הבעיה? אני אצרף לזה כמה פתקים שאני כתבתי. ומה הבעיה? זה פתקים ממני בכל הלב, על הפרחים אני שילמתי, את הפתק אני כתבתי, מה הבעיה? אני סומך עלייך, את שליחה שלי, אני סטייל, אני סומך עלייך. אבל זה לא נכון, חסר הלב, חסר התשומת לב, חסר העיקר. גם, הקדוש ברוך הוא איתנו ככה, רחמנא לי בבית. אז אם אנחנו רוצים באמת להעלות את המצבר של האהבה המקבלת, צריכים לדאוג לשלם במטבע הנכון. צריכים לא להיות פול גז בניוטרל, אלא לדאוג להקשיב לילדים, ליהנות איתם, לחוות איתם חוויות נחמדות, לתת להם חוויות הצלחה, זה מה שממלא את המצבר. וזה מחייב קודם כל זמן. להשקיע זמן, שוב, זה לא קל, כולנו אנשים עסוקים ועמוסים, ויש לנו 1000 דברים על הראש. וזה נכון, אבל מה לעשות? בדור שלנו, במיוחד בדור שלנו המבולבל, אתה כבר לא יכול, אין לך סיכוי להשקיע ולדאוג שהאהבה המקבלת תהיה מלאה אם אתה לא מספיק נוכח. אז זה מחייב אותי אולי להגדיר את זה קודם כל כיעד. מה שאני מגדיר לעצמי כיעד בחיים, אני גם משקיע בו. יש לי יעד לענג את השבת, אז אני לא אוכל בשבת פיתה עם חומוס, אני קונה לחם, סלטים, ירקות, פירות, מבשל, אשתי ואני, גם לה את הקרדיט כמובן. אני משקיע ואני לא מקטר ואני לא מתבכיין, אני עושה את זה באהבה, כי יש לי יעד לענג את השבת. יש לי יעד להתפלל 3 תפילות ביום. יש לי גם יעד להשקיע בילדיי באהבה המקבלת, שירגישו כמה אני אוהב אותם, ולכן זה מחייב אותי לעצור ולחשוב על זמני איכות, ולחשוב על חוויות משותפות. זה הדרך לחבר בין לבבות. אהבות אהבה זה יכול להיות קלישאה ריקה מתוכן אם לא משקיעים בה. וזה דורש הרבה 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 הרבה, ותמיד, גם אם היו קצרים בעבר, תמיד אפשר עוד לתקן. כי תמיד העד זקוק לאהבת הוריו. זה דורש להראות לו שאני מקבל אותו כמות שהוא. זה דורש לקנות לו אולי לא רק סידור יפה עם כריכה מאור, אלא לקנות לו מה שהילד אוהב. זה דורש יותר להתעניין, יותר להשקיע. אומרים, אני לא טועה, בשם האדמו"ר הרש"ב, שאדם צריך להשקיע 0.5 שעה כל יום רק להתבונן מה הילדים שלו צריכים. טוב, אז להגיע לכזאת דרגה, אני לא יודע אם נצליח, לא יודע כמה שעות ביום היו לו, זה לא פשוט 0.5 שעה ביום רק להתבונן. אבל ודאי שכדאי, לא יודע, 0.5 שעה בשבוע או 0.5 שעה בחודש להתבונן מה הילדים צריכים, לעשות לתת להם את האהבה המקבלת במה שהם זקוקים, בחוויות משותפות. אני רוצה לסיום לתת עוד כלי אחד, שהוא כלי מאוד מעשי, שאולי מסכם כל מה שאמרתי, איך אפשר לתת האהבה המקבלת בצורה יעילה וטובה, דרך כלי שנקרא שאלה מעצימה. מה זה שאלה מעצימה? רוב השאלות שאנחנו שואלים הן שאלות אינפורמטיביות. אני לא יודע משהו, אז אני שואל. מה השעה? 10:17. תודה רבה. לא ידעתי, שאלתי, קיבלתי תשובה. וזה רוב השאלות שאנחנו שואלים. אבל יש סוג מסוים של שאלות שהתכלית שלהן היא תכלית אחרת לגמרי. הן לא נשאלות כדי לקבל תשובה, אלא יש להם מטרה אחרת לגמרי, לעורר רגש מסוים בלב של העונה. מי שמלמד את הכלי הזה, זה היו המלאכים שבאו לבקר את אברהם אבינו. המלאכים שבאו לבקר את אברהם אבינו, שאלו אותו שאלה, איה שרה אשתך? למה הם שאלו אותו את השאלה הזאת? הרי המלאכים הם יודעים בדיוק איפה היא. אז למה הם שאלו אותו, איה שרה אשתך? הם ידעו את התשובה. אומר רש"י, לחבבה על בעלה. זאת אומרת, לא אכפת להם מה התשובה, הם ידעו אותה. הם רצו שכשאברהם אבינו יענה ויאמר, הנה באוהל, הוא ירגיש לעצמו בלב, אשתי צנועה, ואז הם יגרמו לקירוב לבבות ולחיבה בין אברהם לבין שרה. זה היה התכלית של השאלה, לחבבה על בעלה, לא לקבל תשובה, אלא תכלית אחרת לגמרי. הם היו יכולים להגיד לו, אברהם, שרה אשתך צנועה היא, אבל אז זה לא היה אותו דבר, כי אז הוא היה חושד בהם, מה אתם רוצים ממני? פה בסך הכל שאלו שאלה, וככה מתחת לרדאר הם גרמו לו לענות את התשובה שגרמה לקירוב. זה קצת מתוחכם. הוא ענה את התשובה שגרמה לקירוב הלבבות. על זו הדרך,
אנחנו גם יכולים לשאול את ילדינו כל מיני שאלות, שתכליתן לא לקבל תשובה, אלא לגרום להם להרגיש אהובים, מוצלחים, מועצמים. לדוגמה, אני יכול לחשוב שמורה, מלמד, קורא לילד, ואומר לו, תגיד לי, מנחם, אתה גר בקצה השני של העיר, איך אתה מגיע ראשון כל פעם? עכשיו, לא אכפת לי מה הילד יענה. אין לי ברירה, אבא מקפיץ אותי. אין לי ברירה, האוטובוס בא בזמן. לא אכפת לי התשובה. כשהוא יענה, מה הוא ירגיש? הוא ירגיש, שמים לב שאני בא בזמן. שמים לב שאני משקיע. שמים לב שאני מתאמץ. וכשהוא יענה את התשובה, אבא מקפיץ אותי, הוא ירגיש אהוב, הוא ירגיש מוצלח, חיזקתי את הקשר, העצמתי את הילד, והכל מתחת לרדאר, בסך הכל שאלתי שאלה. בדרך כלל אנחנו עושים הפוך, בדרך כלל שאם תגיד למה אתה מאחר. טוב, גם זה צריך לפעמים, אבל זה לא חוויה מעצימה במיוחד, זאת חוויה אפילו די מנמיכה. כדאי להשקיע בשאלות מעצימות, זה דורש רגע לעצור, ולהתבונן, ולראות במה הילד טוב, במה הוא מתאמץ, במה הוא משקיע, ועל זה לשאול אותו. אני אתן עוד דוגמה. סיפור אישי, אני חושב שפעם חזרתי הביתה בערב, ובת שלי אמרה לי, אבא, הכנתי עוגה, אני רוצה שתטעם. אמרתי לה, תביא. נתתי ביס לעוגה, טעים מאוד. הייתי יכול להחמיא לה. הייתי יכול להגיד לה, תקשיבי, יבורכו הידיים, איזה שפית את, איזה קונדיטורית את, אין כמוך בעולם. גם מחמאות צריך לתת מדי פעם, זה גם חשוב. אבל במקום זה שאלתי שאלה. אמרתי לה, תגידי, מה שמת פה? מה זה קינמון? מה המתכון של זה? ובת שלי אמרה לי, כן, זה קינמון. אני אגיד לך מה המתכון? שמתי 2 כוסות קמח, חצי כוס סוכר, סוכר וניל, קינמון. אני לא שאלתי כי אני מתכנן לעשות מחר את העוגה הזאת. אני מכיר את חוזקותיי, אני מכיר את חולשותיי. לצערי, אפיית עוגות זה לא הצד החזק שלי. אבל כשהיא אמרה לי את המתכון היא זרחה. למה? כי שוב, מה שעניין אותי זה לא המתכון, מה שעניין אותי זה שכשהיא ענתה, היא הרגישה שאני מתעניין בעוגה ובמצרכים, וזה מה שגרם לה לזרוח הרבה יותר מאשר רק אם הייתי מחמיא לה. שאלתי אותה על ההצלחות שלה. ועל זו הדרך אפשר לשאול את כל האנשים שסביבנו על הדברים שבהם הם טובים. אבל שוב, זה מחייב רגע לעצור. לא להסתכל במבט שיפוטי, לא להסתכל במבט תובעני, לא להסתכל במבט משועמם, להסתכל במבט שבו אני מחפש את הטוב שבהם. ועל זה אני שואל, איך אתה מצליח תמיד? מה גורם לך? איך ידעת איך אני מרגיש? איך ידעת לשמח אותי? אני שואל שאלה שהיא אמיתית, שקשורה בחוזקות, שקשורה במאמצים. אשתי פעם באה איתי להרצאה, אז דיברתי על שאלה מעצימה, אז היא עשתה לי ככה, אמרה, אתה עושה את זה גם עליי. וזה נכון. היא עושה את זה עליה וזה עובד, וגם היא עושה את זה עליי וזה עובד. אנחנו עושים את זה על הילדים וזה עובד. לא מספיק, אבל עושים את זה גם על הילדים וזה עובד. זה באמת עובד, תנסו את זה בבית. אבל שוב, זה מחייב לעצור את הדיפולט, זה מחייב לעצור את השאלות הרגילות, לחפש את ההצלחות של הילדים ועליהם לשאול. ואז על הדרך כשהילד עונה, זה גם מחזק את הקשר, גם מעצים את הילד, רק עושה טוב בעולם. אז תנסו לבדוק ולמצוא את החוזקות ואת המאמצים של הילדים. ומה עושים אם יש ילד שאין בו שום דבר טוב? תשובה, אין דבר כזה. ואני חוזר להתחלה איך שהתחלנו, כל ילד הוא נשמה, חלק אלוקה ממעל ממש. בכל יהודי יש כל כך הרבה טוב. לפעמים הוא קבור מאחורי קצת שכבות של בטון. לפעמים צריך קצת להתאמץ ולנקות את העדשה שלי, שאני אצליח לראות את נצנוצי הטוב שבילד, ולא את האבק דרכים שמסתיר אותם. אבל ודאי שיש בילד גם טוב. בוודאי שאם אני אתאמץ לראות את הטוב הזה, ואשאל אותו על הטוב הזה, אז אני מצליח להוציא מהכוח לפועל את הטוב שבילד, לחזק את הקשר בינינו, ועל הדרך להעצים אותו. טוב, השם יעזור שנצליח. אז אני רגע מסכם. זה היה שיעור קצת מרוכז, גם עם כמה הפסקות, אבל אני רגע מסכם. דיברנו על זה שבדור שלנו זה דור מאתגר, יש הרבה ניסיונות, יש הרבה בלגנים, ואף על פי כן כל יהודי הוא נשמה, וכל יהודי יש כל כך הרבה טוב. ותפקידנו בחיים לראות את הטוב. תפקידנו בחיים לדעת שבכל יהודי יש חלק אלוקה ממעל ממש. הדרך לעשות את זה היא לא רק דרך סמכות של שוטר, אלא גם דרך כלים של יועץ שמעלה ומרומם. יש ילדים שאצלם
זה יותר קשה. יש ילדים שאצלם יש טפשת נעורים, משהו התפתחותי, או הפרעת קשב, או טראומה, שגורמת להם לא לנהל את עצמם בצורה תקינה. יש לזה גם הסבר רוחני, שכנראה נשמתם חייבת לעבור בעולם הזה מסלול יותר מפרך. לא יעזור לכעוס עליהם על זה, צריכים להבין אותם, אין ילד רע, יש ילד שרע לו, צריכים לקבל אותם, והדרך לאהוב אותם היא לתת הרבה הרבה אהבה מקבלת, לקבל אותם כמות שהם, וכמה שפחות טריגרים של אהבה ביקורתית, או אהבה מגינה. זה לא קל, צריך להתפלל על זה. אדרבה, תן בליבנו שנראה כל אחד מעלות חברינו, מעלות ילדינו, מעלות תלמידינו. צריך להתפלל על זה, ראוי להתפלל על זה. וכדאי לעשות לתרגל את זה כמה שיותר. דרך שאלות מעצימות, דרך זמני איכות וחוויות משותפות עם הילדים. לא שתמיד מגיע להם פרס, לפעמים לא מגיע להם, אבל בזכות זה שנותן את האהבה המקבלת, זה גם גורם לשמאל דוחה להתקבל. אז השם יעזור שנצליח. אני מאוד מאוד מודה לכם על הזכות, מאוד מודה לכם על ההשתתפות ועל הסבלנות למרות כל הניתוקים והמניעות שהיו לנו על הדרך. מאחל לכולם שיהיה הרבה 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 נחת מכל הילדים ומכל התלמידים, ותודה רבה, ובהצלחה עם היוזמה המבורכת של הקו הזה, שזה ודאי דבר גדול. איש את רעהו יעזור, אחיו יאמר חזק. אין ספק שלפעמים עצה טובה, שמישהו חכם ופיקח שאפשר להתייעץ ולהגע בלב ששיחנה, זה יכול לעשות הרבה הרבה טוב בעם ישראל. שיהיה בהצלחה עם הקו, בהצלחה בכלל, שיהיה בשורות טובות לכל עם ישראל, נזכה לראות ישועות בקרוב ממש. תודה, תודה. יישר כוח גדול הרב דן טיומקין על הדברים המיוחדים, הברורים. באיזה אופן יותר נוח לכם שאם יש מישהו שרוצה לשאול שאלות בצ'אט, או שיוכלו לפתוח את הרמקולים? באיזה אופן נוח לך? הבנתי, הרמקול שלך סגור. אז מי שרוצה לכתוב שאלה, הרב, אם קיבלת שאלות, נשמח. שואלים אותי פה בפרטי, זה טוב, זה מראה שהמסר הופנם. מישהו פה שאל איך הצלחתי להעביר תוכן כזה מיוחד בצורה פשוטה וברורה. זו שאלה מעצימה. יישר כוח, מנדי, על השאלה המעצימה, אני שמח שהמסר הובן. מה עושים שילד שמשחק כל היום? טוב, חסר פה קצת פרטים. אני לא יודע בדיוק בין כמה הילד ומה רמת הקשר ביניכם, והאם הוא עם הפרעת קשב או טראומה. אין ספק שבעולם רגיל גם ראוי לתת לילד גבולות, ושלא יהיה כל היום על המחשב. אבל החוכמה היא איזה תחליפים אנחנו יכולים לתת, ו... וככל שיהיה יותר תחליפים של זמני איכות וחוויות משותפות, אז יש יותר סיכוי גם להגביל בצורה יעילה ולא בצורה שתעורר אנטי. אני אגיד לכם, מכיוון שאני רואה שיש פה כמה שאלות קצרות שמחייבות הקדמות ארוכות, אז אני אשלח לכם את המייל שלי, ומי שיש לו שאלה יכול לשלוח לי גם כן במייל, ואז יותר ביישוב דעת, אני אנסה לכתוב תשובה ארוכה ומתקבלת. אפשר להפיץ את ההקלטה, בהחלט, בשמחה, למה לא? הרב מני, בשמחה רבה. ושלחתי לכם את המייל שלי, זה dtiomkin, d כמו דן, ואז tiomkin, tiomkin, שטרודל, ג'מיל, gmail.com. אפשר לשלוח לי בשמחה, אני מקווה שאני אענה מחר בבוקר, אם לא, מקסימום תנו לי עוד יום אחד, אבל אני מקווה תוך יום יומיים לענות לכל מי שישאל אותי. אז שוב תודה רבה על ההשתתפות, ושיהיה הרבה הרבה נחת לכולם. בשורות טובות. תודה רבה. תודה, תודה.